קיבלנו ים של סחורה. הכל פה מפוצץ, דגמים מיוחדים, אוברסייז נשים, מלא דגמים יפים, מלא דגמים מיוחדים. לא תראו בשום חנות, ממש דברים סופר מיוחדים, הכל בודדים. כל מה שאני מראה לכם זה 1, 2 מקסימום מדגם. ממש יפהפים, אוברסייז, סופר סופר מיוחד. יש כאלה גם דגמים שהם קצרים יותר. אני מנסה למצוא לכם את זה תוך כדי. גם זה, וגם אוברסייז. יש לזה עוד גוון, ממש סופר מיוחד. ג'ינסים אוברסייז מיוחדים ממש, עם תחרות למטה. ממש, אין דברים כאלה באף חנות. מישהו רוצה משהו מיוחד לחג ובכלל, הכל פה עם קורשה בתחרה. אלה דגמים מיוחדים, הכל בודדים, זה 2-3 מסריה וזהו. מי שרוצה להתחדש בסופר פרימיום מיוחד, בדים מיוחדים, שורט ברמודה, יש גם שורט יותר קצר מזה עם אבנים, כולו אבנים, שורט מיוחד. יש חליפות, חליפת שורט ג'ינס מיוחד ממש, מדיום, מידות קטנות, מדיום לארג' או סמול מדיום, משהו כזה. זה בא עם רקמות, ג'ינס, כולו יוז, משופשף, מיוחד. יש חליפות, חצאית קומות, מיוחדת משובצת, פקיטה, עם החולצה שלה. ממש דברים שהם ממש מיוחדים. לא תמצאו בשום מקום. כמובן שקיבלנו עוד דברים של איטליה, תבואו תראו, אתם תהנו, סופר מיוחד. אוהב.